והיום אנחנו רוצים לאחל המון מזל טוב למישהו שבכל טבלה הוא מקום ראשון, קצין המשמרת שמעון אוחיון. אם התקשרתם אליו, שמעתם את הביף? מה לעשות, הוא עסוק, כי זה הצ'יק שמעון אוחיון. הוא גם חבר וגם מפקד, משהו מיוחד וכל אחד יהיה פועד. דואג לכולם, בכל שנייה זורק בדיחה, מסביבו אין סיכוי שהאווירה היא לא שמחה. אם יש פעמון, תשמעו שתי מילים, שמעון קם וישר אומר קדימה לרכבים. יש לו יום הולדת, רצינו להגיד, שמעון אתה משהו מיוחד ויחיד. מאחלים לך רק אושר ובריאות, תמשיך להיות תמיד כמו שאתה בדיוק. נראה בן 30 וגם ברבוטה, מסתדר את השיער, נראה ממש כמו ג'ון טרבולטה. משמרת ג' לא אוהבים אותך, מזל טוב תותח. לפני שאתה מפקד אתה קודם כל אח. שמעון אוחיון זה משהו מיוחד, שמעון אוחיון אתה ברור מספר אחד. מזל טוב ושפע של ברכות ואיחולים ממשמרת ג', משפחה וחברים. שמעון אוחיון זה משהו מיוחד, שמעון אוחיון אתה ברור מספר אחד. מזל טוב ושפע של ברכות ואיחולים ממשמרת ג', משפחה וחברים.